עם ישראל הגיעו למעמד הר סיני, היו מאוחדים בלבבות. רק כשעם ישראל מאוחד, הקדוש ברוך הוא נותן להם את התורה. אבל אם היו מפורדים ביניהם, זה כועס על זה וזה רב עם ההוש, סכסוכי שכנים, מתחים וכעסים, גם אם היו מגיעים לפני הר סיני, הקדוש ברוך הוא היה מעכב את מתן תורה. עד שיהיו מאוחדים. אצל בורא עולם, כשאנחנו מאוחדים בינינו, כל ישראל, כל עם ישראל הופך להיות גוש אחד, מקשה אחת, כמו גוף אחד. כל אבא שיש לו ילדים, הוא לא אוהב שהם רבים ביניהם. גם אם הם צודקים בריב שלהם. אבל זה מציק לאבא, למה אתם רבים? אתם הילדים שלי. כך כשיש מתיחות בינינו, זה צער לקדוש ברוך הוא. כשיש מתח עם שכן, ואדם יודע, אני צודק, הוא לא בסדר. הוויכוח הכספי הזה שיש לנו על התוספת בנייה, הוא לא צודק. אבל אומר לעצמו לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אני מוותר. הכסף הזה לא זה בדיוק הסכום הזה, מה שיבנה לי את החיים או יהרוס לי את החיים. מי שבאמת זקוק, אין לו מחיה והוא חייב את זה, אז משהו אחר. אז ילך על פי האמת, על פי הדין. אבל אם הוא יודע, אני יכול להסתדר גם בלי זה. רק נכון, הוא לא בסדר, היה פה עוול. אבל במקום לריב, אני מעדיף לוותר, והקדוש ברוך הוא ייתן לי את זה ממקום אחר. אין לאדם הזה מושג כמה נחת רוח הוא עושה לקדוש ברוך הוא באותה שעה. כמה פעמים בין שותפים יש מתחים. אגב, כמה שאפשר צריך לא להיכנס לשותפות. לפני כמה שנים הייתי בסמינר בלוס אנג'לס, והתייעץ איתי שם מישהו על שותפות שהוא רוצה לעשות, ושאלתי אותו, אתה יכול להקים את העסק לבד? אמר שכן. שאלתי אותו, אז למה בכל זאת אתה רוצה? הוא אומר שאם גם הוא ישקיע ונעשה שותפות, אז ההכנסות יהיו פי כמה, כי העסק יגדל יותר. אמרתי לו, אתה יודע, שותפות זה לא דבר טוב. הכי טוב להיות לבד, גם אם אתה מרוויח פחות, סמוך על הקדוש ברוך הוא, שמה שמגיע לך תקבל. אבל לא להיכנס לשותפות. רוב השותפות מתחילה בקרבה וידידות ולחיים ומסתיימת בכל רעש גדול, מחלוקות וכעסים וריבים. לא כדאי לעשות שותפות, בפרט לא בתוך המשפחה. שם במקרה ההוא זה לא היה משפחה, אבל בפרט לא בתוך המשפחה. פעם אמר לי איזה אברך חסידי, הוא אומר שאצלהם אומרים שמשפחה זה טוב לאכול קוגל ביחד עם מלפפון חמוץ. אבל לא לעשות עסקים. משפחה זה טוב, בוא נאכל ביחד, נשתה ביחד, זה משפחה. אבל לא עסקים, עסקים זה אחר כך כל המשפחה נכנסת לקלחת של מחלוקות וריבים וכעסים. אלא אם כן, מקרים מאוד נדירים כשאין ברירה, אבל לכתחילה. כשהיה אחרי כמה שנים עוד סמינר שם, אותו אדם ניגש אליי, אמר לי כמה אני מצטער שעשיתי אחרת מהעצה הזו. איזה מחלוקות הם נכנסו וכמה כסף הוא הפסיד ואיזו טעות זו הייתה. נישואין זה נישואין, הקדוש ברוך הוא רוצה שבני זוג יתחתנו, אבל שותפות בכספים כמה שפחות. ואם כן שותפים כבר ומגיעים למתחים, תמיד עדיף לוותר, להבליג ולומר אני מקריב את זה בשביל השלום, העיקר שלא נהיה במלחמות וסכסוכים. ככה גם בירושות, כמה אחים ואחיות היו ידידים בלב הנפש, ואחרי הפטירה של ההורים הפכו להיות אויבים ועוינים אחד לשני. למה? בגלל ירושות. זה גם דבר שצריך מאוד, כמה שאפשר להבליג, כמה שאפשר, לא תמיד אפשר לוותר על הכל, אבל אפשר להתייעץ תמיד עם חכמים, דרך אגב, עצה טובה, כשיש מחלוקות וסכסוכים, וכל צד מרגיש שהוא צודק, במקום לריב, יאמר האחד לשני, תשמע, אני לא רוצה לגנוב. יכול להיות שהכסף הזה שלך, אני בטוח שזה שלי, אבל אני נוגע בדבר, כל אחד יש לו נגיעות. אני לא רוצה לגנוב כסף שהוא לא שלי. ואתה גם, נכון, אם זה שלי, אתה לא רוצה לגנוב ממני? ודאי יגיד לו, ודאי שאני לא רוצה לגנוב ממך. אז בוא נלך לתלמיד חכם, בורא רבני, לא צריך דין תורה, יש מצב שאין ברירה, אתה תובע אותו לדין תורה, ואז הדיינים קובעים מה עושים עם הכסף. אבל יש מצב של בוררות. מה זה בוררות? אין פה תובע ונתבע, אלא שנינו הולכים לתלמיד חכם, או אפילו לבדין של שלושה, וכל צד מאיתנו מציע את טענותיו, אני אומר למה אני חושב שמגיע לי, אתה אומר, ותן להם שיחליטו. מה שיחליטו מקובל על שנינו. בדרך כלל בדין תורה, כשזה בוררות, מנסים לעשות מאמץ גדול כדי להגיע כמה שיותר לפשרה ולשלום ששניהם יסכימו. אם אין ברירה, אז חותכים לאחד הצדדים, אבל תמיד משתדלים שזה יהיה טוב לשניהם.
שעכשיו גם בביתר, פתחנו בביתר עילית, פתחנו בית דין כזה של בוררות לאחרונה, שמדי פעם באים אנשים, ובמקום לריב, יושבים ובודקים את ה... מנסים לעשות שלום ביניהם, ויוצאים מחויכים ושמחים עד כמה שאפשר. זה הרבה יותר טוב מאשר לריב במשך שנים, וגם אתה יודע שאולי אתה תצטרך לתת משהו משלך, זה כדאי.